תודה רבה לכולם, לכל אלה שהצטרפו. התוכנית של מי סייקס פיקובה, תוכנית המאה, מתקיימת ומתפתחת כל רגע, כולל ברגעים אלה שאנחנו מדברים, שעושים... איזה כלב מתקרב לכאן, עוסקים כרגע מי יטוס לאמירויות ומי לא יטוס. בקיצור, אנחנו באמצע תהליך שלא נגמר לרגע אחד. ולקראת מחרתיים, כמובן הכל עומד על הפרק, מה יהיה עם הלימודים, ומה אני אמור לעשות עם הסיפוח, ובהמשך נראה מה קורה. ובכן, התוכנית המאה לא נולדה יש מאין, היא נולדה מתוכניות שהתחילו, אני מתחיל אותן מאז סייקס פיקו, שזו תקופה מאוד ממושכת לפני מאה וכמה שנים, ועכשיו מה עומד בפנינו? עומד בפנינו הנושא של סיפוח, סיפוח יהודה ושומרון, כלומר החלת הריבונות הישראלית, חלקים, יישובים, שתי מדינות, מדינה אחת, וכולנו בנושאים האלה, כל אחד יש לו את הדעות שלו, ומה מעמד התושבים באזורים המסופחים, בין אם זה יהודים ובין אם זה ערבים, אלה הנושאים שעומדים בפנינו בתקופה הקרובה. שלבים בתוכניות, מה היה הבסיס של ההתייחסות לגבולות המדינה מאז ומתמיד? הנקודה הראשונה והבולטת מכולם הייתה ההבטחה האלוהית, שלא כולנו דתיים ולא כולנו כאלה, אבל ההבטחה האלוהית היא הגורם ששמר את עם ישראל כל השנים, בין אם הוא שומר מצוות ובין אם הוא לא שומר מצוות, כולם שייכים לעם ישראל. לזרעך נתתי את הארץ הזאת, מנהר מצרים עד הנהר הגדול, נהר פרת. וזאת הנקודה, המוצא של הנקודה של התנועה הציונית לאחר מכן, של התנועות שהיו כל הימים עוד לפני שהוקמה התנועה הציונית באופן מבוסד. דבר שני, אנחנו מאז ומתמיד רצינו הכרה בינלאומית, והכרה בינלאומית זה דבר מאוד חשוב, כי מבחינה מעשית בארץ היו כל כך מעט אנשים שהעולם כמעט התעלם מאיתנו לגמרי, ככאלה שזקוקים למדינה. ואחר כך אנחנו חיים בסביבה לא לבד, יש לנו פה אנשים שהתעוררה התנועה הפלסטינית שלא הייתה לפני זה, והתנועה הזאת יש לה סכסוך איתנו גדול, והשלמה או הסכם איתם זה הנושא שרודף אותנו מאה וכמה שנים, ואותנו בלי גבולות ביטחון, אין קיום לישראל בלי גבולות ביטחון. איך מישהו אמר? אנחנו הפסד אחד וגמרנו את הסיפור, כלומר אנחנו מאז ומעולם חייבים לשמור על היכולות שלנו ועל גבולות הביטחון שלנו. אני חוזר ל-1916 זה היה בערך שנתיים לפני שנגמרה מלחמת העולם הראשונה. ב-1916 הצרפתים והאנגלים יחד עם הרוסים עוד היו משותפים, זה היה שנה לפני המהפכה, החליטו שצריך לחלק את אזורי ההשפעה במקומות שהתפנו מהמשטר העותומני, מה שנקרא שהטורקי היה בארץ, כמו שאבא שלי היה אומר, ומה יהיה עם האזור? ואז מינו ועדה של שני אנשים, סייקס ופיקו. סייקס היה אנגלי, מהשם תבינו, ופיקו, כמו שמוכר מובן לכולם, היה צרפתי. והם הגישו הצעה שגם הייתה, אם ראיתם בזמנה, שנעשתה, הצעה חלה על האזור שלנו כך. בצבעים האדומים יהיה אזור שיהיה מדינה ערבית תחת חסות בריטית. כלומר, כל האזור יהיה תחת חסות בריטית. מעלינו, מה שהיום זה סוריה וגם לבנון, זה יהיה בחסות צרפתית. אנחנו מבינים שהצרפתים היו תמיד מעוניינים שם. השלטון בארץ ישראל יהיה בשלטון משותף בחסות של בריטניה, צרפת ורוסיה, עוד לפני המהפכה, זו רוסיה של הצאר. וזאת הייתה הכוונה. אנחנו הולכים אחר כך, שנה לאחר מכן ניתנה הצהרת בלפור. הצהרת בלפור הייתה תופעה בלתי רגילה, בלתי רגילה בכל קנה מידה, ואנחנו מיד נראה מה כתוב בהצהרה שכל כך הלהיב את כולם. זה הלורד בלפור שלח מכתב שהיה שר החוץ של בריטניה, ללורד רוטשילד, שבו הכיר בזכויות העם היהודי. שממשלת עוד מלכותו, שהיא הייתה הגורם הקובע, היא רואה בעין יפה הקמת בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל,
ותשתדל במיטב מאמציה להקל על השגת מטרה זאת. בתנאי ברור שלא יהיו כל מיני פעולות שיפגעו באנשים שחיים פה באותה תקופה. והוא ביקש, איך אומרים, שני בנובמבר, שמכתבו זה יובא לידיעתה של ההסתדרות הציונית שהייתה באותו זמן. אז נעשה הדבר הזה, הצהרת בלפור ניתנה ללא מפות כמובן, ללא מפות, ומיד לאחר מכן התנועה הציונית החליטה שהיא צריכה לתת לעם כולו ולעולם כולו מראה מה צריך להיות כדי שתהיה מדינה בארץ ישראל ושהיא תוכל להתקיים. לא מספיק שתהיה מדינה, צריך לתת לה אפשרות להתקיים. ואם תשימו לב לגבולות של המדינה שצוירו, מצידון בצפון עובר על גב ההר, גב ההר, קו פרשת המים. אנחנו רגילים שקו פרשת המים עובר במרכז ארץ ישראל, הרי שומרון. לא, יש קו פרשת מים לכל מקום שיש הר. אז הרמה שנמצאת בעבר הירדן, וזה היה עבר הירדן, אז לא היה ירדן ולא מדינת ירדן. הרמה שנמצאת בעבר הירדן, קו פרשת המים יהיה גבולה של מדינת ישראל עד רשרה שהיא אילת, ומשם לאל הריש. והסיבות הן מקורות המים. מדינה, בלי לשלוט על מקורות המים שלה, שיש לה שותפים למקורות המים, יש לה בעיה. וזאת הייתה הצעתה של, של התנועה הציונית באותה תקופה. והמפה מראה לנו בדיוק את מה שדיברנו עכשיו, מקורות המים, גבולות טבעיים. נקודה מאוד חשובה. גבול טבעי זה גבול שמאפשר לך להגן עליו, הוא נותן לך שטחים להתיישבות, והוא נותן לך נקודות עמדה נכונות, שאתה יכול בהם להשתמש. בארץ באותו זמן היו רק 85 אלף יהודים. בואו נזכור. אני חושב שבגבעתיים היום יש קרוב ל-80 אלף, אז זה היה בכל ארץ ישראל. נלך הלאה. ב-1936 היו מאורעות בארץ, הערבים מאוד התנגדו, מישהו מקשקש על הבמה, אורית. הערבים מאוד התנגדו לעניין הזה, וכמו שהם התנגדו לעניין הזה, השלטון הבריטי, השלטון המנדט היה מאוד בבעיה ורצו לפתור את זה והחליטו להקים ועדה. הקימו ועדה, קראו לה ועדת שפיל. ועדת שפיל הייתה ועדה שהיא למעשה קבעה את המפה שאנחנו רואים פה מצד שמאל. האזור המסומן בירוק במפה הוא היה מיועד ליישוב הערבי בלבד. שימו לב, לקחו לנו את כל המדינה של היום. אבל זה מה שהיה ב-1937. והיהודים יקבלו את האזור בתחלת, שהוא בנוי בצורת N, אם תראו, זה צורת N, שכותבים N כזאת, מראשון רחובות בדרום, שכבר, שהיו קיימות עוד 50 שנה קודם, ועד מטולה בצפון. אלה, זה השטח שמיועד לעם היהודי, והשטח בצבע כתום, או ורוד כתום, הצבע הזה הוא מיועד למנדט הבריטי ששמרו לעצמם את הזכות ואת היכולת. קודם כל ירושלים, שהייתה מקודשת לכולם, ירושלים היא מוקד הבעיות בכל הסכסוכים. אז ירושלים תישאר בשליטה מנדטורית. דודו, סליחה רגע אחת, דודו, נשים את ירושלים על ראש שמחתנו לשנייה אחת, אבל אנשים אומרים שלא שומעים אותך מספיק טוב, תתקרב בבקשה למיקרופון. אוקיי, בסדר. אני אקרב את המיקרופון אליי. תודה. תודה לך. בכל פנים, ירושלים על ראש שמחתנו, כמו שנאמר, והיא מופיעה במפה, בצבע הוורוד הזה, והמנדט שומר לעצמו את המסדרון, ותשימו לב, שמירת מסדרון זה תופעה שמופיעה בכל מקום שבו יש סכסוך. אנחנו נתקל בזה עוד הרבה פעמים בהמשך. המסדרון מוביל לנמל יפו, שהוא נמל היציאה שהבריטים יוכלו להיכנס, ולצאת בו. וזה למעשה ההחלטה של ועדת שפיל. כמובן שוועדת שפיל הקפיצה את כל ההסתדרות הציונית ואת כל מי שהיה בארץ ישראל באותה תקופה. מה התברר? התברר שאנחנו התיישבנו לא במקומות טובים, לא התיישבנו מספיק. אני לא ארחיב על כתב המנדט שהוא קבע מה שצריך, נראה אותו לרגע. נחזור אחורה, סליחה. אז ההסתדרות הציונית עם כל מוסדותיה, כולל הסוכנות שכבר קמה, החליטו שצריך לפעול פעולה רחבה מאוד על מנת
לשנות את הקווים של הגבול העתידי. והשינוי הקווים של הגבול העתידי מאוד חשוב, כי זה לא יספיק לעם ישראל. באותה תקופה היו מעל 14 מיליון יהודים בעולם, וזה היה עוד לפני השואה שלקחה מאיתנו כ-6 מיליון, ולכן החליטו שצריכים להמשיך ולחדש את ההתיישבות בארץ הזאת. מה עשו? הסוכנות הציעה קודם כל הצעה נגדית, והצעה הנגדית של הסוכנות, אנחנו נראה אותה כאן, בצבעים התחלת זה ההצעה שיהיה מיועד ליהודים, בצבע הירוק זה יהיה מיועד לערבים, והצבע החום יהיה בשליטה בריטית, אבל הוא לא מיועד לערבים. שימו לב, הצבע החום הוא ירושלים והמוצא לתל אביב יפו, והנגב, כל הנגב, אני לא מראה את כל המפה כי תתפוס יותר מקום, הכל פנים, זה שטח שלא מיועד למדינה הערבית. המדינה הערבית כבר אז, בהצעת הסוכנות, נמצאת באזור שומרון, יהודה במקצת, יהודה, עליית חברון, עליית חברון, חברון עצמה כבר נמצאת בשטח בריטי, ועזה. זאת הייתה תגובה לבדת. בארץ ישראל הייתה אוכלוסייה באותה תקופה מספרים שונים. מתחיל בהתחלה, 1922, המועד שבו נקבע המנדט בחבר הלאומים, עוד האום לא היה, אבל היה חבר הלאומים, היו בארץ 79% מוסלמים, 11, בין 10 ל-11 אחוז תושבים יהודיים, ו10% אחרים. ובואו נראה את ההתיישבות שהייתה ב-1922. שימו לב, אנחנו רואים מפה, מפת ההתיישבות, ואת כל הנקודות הכחולות או שחורות, כפי כל אחד במחשב שלו, הם היישובים היהודים שהיו ב-1922. כל הירוק זה יישובים ערביים. אדום זה ערים, עזה, תל אביב יפו, חיפה, כמובן ירושלים. הכל פנים, אנחנו היינו במצב חמור מאוד, לא במקרה ועדת שפיל החליטה מה שהחליטה. אז אנחנו חוזרים לאוכלוסייה ונראה, זה מה שהיה ב-1922. ב-1946 כבר השתנה המודד של האוכלוסייה בארץ ישראל. בין האוכלוסייה היהודית ואחרים, האוכלוסייה היהודית עלתה והגיעה למעל לחצי מיליון, היינו 33% יהודים. איך זה קרה? אנחנו נראה את המפה, מפת ההתיישבות. מפת ההתיישבות, תשימו לב, השתנתה. אנחנו כבר נמצאים בהרבה מקומות, כל הנקודות הכחולות שחורות נמצאות, אתם תראו, זה יישובים יהודים, אומנם מפוזרים בין הרבה יישובים, אבל הנגב, הנגב שהיה אז בניגוד לאנשי המנדט שלא הרשו להתיישב בנגב, אז הקימו מצפים. אנחנו נראה פה מצפה רביבים, פה בבאר שבע זה אשל, ופה זה עוד אחד משלושת המצפים פה. יש לנו מצפה רביבים, חלוצה, והם היו החוד החנית של ההתיישבות בנגב. אבל תשימו לב היטב, אין יישובים ערביים בכל הנגב. כל הנגב ריק מיישובים יהודים, וזה עזר לנו מאוד. עזר לנו מאוד בהמשך הפעילויות. אני חוזר חזרה. דיברנו על אוכלוסייה היהודית. ובכן, לקראת 48 הכרזת המדינה, היו בארץ 562,000 יהודים. כלומר, ב-1948, כבר אחרי שהייתה ההצהרה של כ"ט בנובמבר של 47, היו 562,000 יהודים. ואני מראה את מפת החלוקה, שהיא תוצאה ישירה של ההתיישבות, ושל, איך אומרים, הקו האחרון שהמחרשה עשתה, היה קו הגבול. ותשימו לב, כל המקומות שאנחנו רואים אותם בצבעים ירוקים, הם מקומות שנועדו ליהודים, עד אילת. אז זה היה אום רשרש כמובן, ויש לנו את כל אזור החוף, כל אזור שהולך לכל אורך לכיוון מטולה, ואם יש מבין המאזינים שלנו כמה אנשים מנהריה, שתדעו שהייתם בחוץ לארץ אז. הייתם נמצאים בשטחים שהיו שייכים לאוכלוסייה, למדינה הערבית, זה השטחים בכתום, גם למטה, מאשדוד ועד רפיח, יורד למטה, אוג'ה זה ניצנה, צריך לזכור, אוג'ה זה השם של הנחל,
כמו שגם לירקון קראו עוג'ה באותה תקופה. זה שטחים שעמדו בחלוקה שהתקבלה ב-29 לנובמבר. וכמובן, כרגיל, הערבים פיקששו את האפשרות שלהם לקבל מדינה משל עצמם, ופרצה המלחמה, מלחמת השחרור, ובאותו תאריך, למעשה ב-15 למאי 48, שזה המועד שבו הבריטים התחייבו לעזוב את ארץ ישראל, באותו מועד פלשו אלינו מדינות מכל הכיוונים. והנה אנחנו רואים מה קרה בגמר מלחמת השחרור 1948. שימו לב, כל הקווים בצבעים הוורוד, הם אזורים שישראל לקחה אותם בחזרה. את האזור הצפון, מי שגר מנהריה שיזכור, שהוא הוחזר חזרה לארץ, כל האזור מדרום, האזור של ניצנה, על עניין נהריה, אני רק אספר לכם שלפני, בזמן המלחמה, החברת שטראוס, שהיא תוצר של נהריה, יצרה מוצרי חלב, והיא לא יכלה לייצא אותם לאף מקום, שהיא ערבי. מישהו משתלט על הילדים. על כל פנים, החברת שטראוס השתמשה בסירות של הפועל נהריה, שהעבירו את הסחורה שלהם לאזור חיפה, בסירות כאלה שאנחנו, כשהיינו ילדים, שטנו בהם ועשינו בהם פעילויות ימיות. ובכן, האזורים שנוספו לישראל, אני מראה, זה כל האזור עד גבול הלבנון למעלה לסוריה. אנחנו קיבלנו חזרה את הגבול עם מצרים, אם כי פה היה שטח שהיה שטח מפורז, השטח של ניצן היה שטח מפורז, ובמהלך השנים אחרות, ב-56, למעשה, השטח השתנה. נלך הלאה. אנחנו, קרה לנו דבר נפלא. קרה לנו דבר נפלא במשך כל השנים. נפלא מצד אחד, וכל הבעיות של היום הם תוצר של הדבר הנפלא. ישראל, אחרי ששת הימים, זאת המפה שלה. הכל, כל הצבעים שאנחנו רואים חוץ מירדן, הצבעים האלה הם ברשות ישראל. זה ניצחון כביר בכל קנה מידה עולמי. כי אנחנו נלחמנו נגד המצרים, נלחמנו נגד הסורים, נגד הירדנים שהפגיזו את ירושלים, נגד לבנון, וזו הייתה תופעה מאוד מיוחדת. הניצחון היה כביר, ואנחנו רואים אותו פה. אבל הניצחון הזה למעשה הוליד את קו השבר, נקודת השבר, בתוך החברה הישראלית. האנשים שמצד אחד ראו בכל הנושא הזה כאילו התחלת בגאולה, והתוצרה הייתה הקמת יישובים בגדה, חזרה לגוש עציון וכדומה, ולא להתייחס לממשלות. כולם רצו את זה, כולם רצו את זה, ובצדק, אבל מנקודת מוצא שונה. הנקודת מוצא של, נאמר, היהדות הדתית זה התחלת דגולה, נקודת המוצא האחרת של שאר האנשים זה היה נקודת המוצא הציונית. צריך ליצור אפשרות למדינת ישראל שתוכל להתקיים בלי שאויביה יהיו בתוכה. ואז מיד לאחר מכן, שנה לאחר מכן, יגאל אלון, חבר בממשלה שהייתה, מנסה לתת, לציין מקומות שבהם תתחיל התיישבות יהודית. מקומות, הוא לקח לעצמו את המקומות והצהיר על מקומות שאין בהם יישובים ערבים, אולי במידה קטנה מאוד, זה הקו לאורך הירדן, זה הקו מעל ים המלח, וכמובן בפרוסדור לירושלים כדי ליצור הרחבה, כדי למנוע מצור על ירושלים, רצועת עזה בכלל לא עניינה אותו, או כמו שבן גוריון בשעתו במלחמת השחרור אמר, רצו להיכנס לעזה, אז הוא אמר, אל תיכנסו, הערבים מעלים דגלים לבנים, אנחנו לא רוצים אותם אצלנו. אנחנו נלך, זאת הייתה תוכנית אלון, נסלל כביש אלון, אם אתם יודעים, שהוא נמצא במורדות הר שומרון לכיוון הירדן, והכביש הזה הולך לכל האורך מהנקודה הצפונית עד הנקודה שקרובה, ותשימו לב, גם פה בתוכנית אלון אין רצף בין השומרון לבין יהודה, אין רצף, יש נתק, וזאת הייתה חשיבה אסטרטגית יוצאת מן הכלל כבר אז, שנה אחרי, למעשה באותה שנה של המלחמה. נלך הלאה. כעבור 10 שנים, שרון, אחרי המהפך, שרון התמנה לשר החקלאות, והוא אמר, בוא נהיה מעשים, והוא היה מעשים מאוד, ואת השטחים האלה הוא הותיר
כמו בתוכנית אלון, אבל הוא הוסיף עוד רצועה מאוד רחבה, ברוחב שבין 10-20 קילומטר, שזאת בצבע כחול, כמו שאנחנו רואים אותה פה, וגם מסביב לחברון, ברצועה הזאת יקומו יישובים יהודיים. כל הכוכביות, מי שזוכר את הכוכביות, זאת הייתה תוכנית, הוקמו אז, ולמעשה הוא הקדים בשלוש שנים את מה שקרה לאחר מכן, הייתה, נפתחו שערי ברית המועצות, והגיעו ב-1990 יהודים לארץ, רבים מהם התיישבו לאורך הכוכביות, לאורך הקו הזה, וזה הייתה תוכניתו של אלון, של שרון. שימו לב, ברצועת עזה לא התייחס אליה שום דבר באותה תקופה. אנחנו יודעים מה קרה לאחר מכן, אבל באותה תקופה לא התייחס אליה. יצחק רבין עשה את הסכם אוסלו, שעד היום ממשלת ישראל נהנית מפירותיה של תוכנית אוסלו. ישראל באוסלו קרו שני דברים קיצוניים שלא היו לפני זה. דבר ראשון, ישראל הכירה באש"ף, מותר לדבר איתם. עד אז אסור היה לדבר איתם. וכל מי שדיבר, כמו מי שנסע למצרים וחזר וכל האלה, כל אחד כזה מיד עמד למשפט. אבל ממול, ערפאת הכיר בזכותה של מדינת ישראל להתקיים, והייתה הצהרת עקרונות בלי מפות. אבל יצחק רבין אמר, יש הצהרת עקרונות, אני אציג מפה. מפה הזאת היא המפה שבאזור האפור כהה הוא אזור לא מוגדר, אבל המקום האפור כהה פה, וברצועת עזה, זה יהיה הרשות הפלסטינית. פה הם ישלטו. בכל שאר המקומות אנחנו שולטים בממשל הצבאי שלנו, לא נותנים דריסת רגל לשלטון, נותנים ניהול אזרחי. הסכם קהיר ב-1994, שנה לאחר מכן, קבע שעזה ביריחו, הם יהיו מדינת פלסטין, אם תהיה, למעשה הרשות הפלסטינית. ההסדרים של ממשל עצמי לרשות הפלסטינית, שליטה אזרחית, השליטה הביטחונית בידי ישראל. הסכם הביניים ב-1995, זה ההסכם האחרון שרבין חתם עליו, אז לראשונה הוגדרו השטחים A, B ו-C. אנחנו היום משתמשים בזה כאילו שזה נולד איתנו, A, B ו-C, אבל למעשה זה נולד אז, ב-1995, בהסכם הביניים. שטח A זה השטח שאנחנו, שהוא כולו מיועד לשליטה ערבית, גם בניהול וגם במשאבים. שטח B הוא בניהול שלהם, אבל שליטה ביטחונית שלנו, ושטח C הוא שטח פנוי שאנחנו יכולים להתיישב בו ככל שתאווה נפשנו, וזה מה שקרה לאחר מכן. היה דיון בכנסת ב-5 באוקטובר 1995, ושם אמר רבין את הדברים הבאים, ואני מנסה להזיז את הזהו, כן, הצידה, רבין בכנסת ב-5 באוקטובר הודיע שישראל תהיה במרבית שטח המנדט, אם אתם זוכרים את שטח המנדט, מרבית שטח המנדט, ישות פלסטינית תהיה פחות ממדינה. רבין לא רצה מדינה פלסטינית. קווי המדינה יוגדלו בהתאם, והוא הצהיר את זה, וזה גם אושר בכנסת. זה היה שנה, ופחות משנה לפני הירצחו, 5 באוקטובר 1995. ברק בקמפ דיוויד ניסה להגדיר את שטחי הרשות הפלסטינית, ולתת להם קווי גבול שיסמנו להם מה בדיוק שייך לפלסטין. לא כמדינה, בינתיים יש החלטת כנסת, מה יקרה, אלא כאזורים שהם ישלטו. ואז הוא קבע שכל האזורים בצבע אפור כהה, שאנחנו רואים האלה, הם יסופחו לישראל, כבר אז, בקמפ דיוויד. והשטחים האחרים הם יהיו, השטחים לאורך, אם אתם רואים, אפור, בין אפור בהיר לבין אפור קצת יותר כהה, זה יהיה חכירה. כלומר, זה יהיה בישראל, ברשות ישראל, אבל זאת תהיה חכירה לטווח ארוך. Who knows? הוא התייחס, זאת הייתה תוכנית ברק, ומה שאנחנו זוכרים מההסכם בקמפ דיוויד, זה הניסיון והריב בין ברק וערפאת, מי ייכנס בדלת קודם. זה יהיה זיכרון חי של הנקודה הזאת. שרון ב-2005 החליט לשנות את המציאות בצורה נוספת, ומה שהוא קבע קודם, נוסף לכוכביות ולכל הדברים האלה, הוא אמר, מספיק להיות בשטחים שהם לא מיועדים לישראל, לא מבחינה התנועה הציונית, וגם לא מבחינת ארץ ישראל והבטחה האלוהית. כידוע לכולם, רצועת עזה אינה נכללת בשטח שהובטח לעם היהודי. הראיה, שכשמגדלים חקלאות ברצועת עזה, בכל האזור שפונה, החקלאות שמה הייתה משוחררת ממה שנקרא
שנת השמיטה. הם סיפקו את החקלאה ואת התוצרת החקלאית לכל עם ישראל כל השנה. הם עשו מזה רווחים גדולים. גם סיבות טובות. חבל. מישהו צריך להשתיק את האנשים. היו להם סיבות טובות. היו להם סיבות טובות לא לצאת משם, גם כלכליות, נוסף לסיבות המשך. אבל עזה, רצועת עזה, אינה בחשיבה היהודית הישנה, לא בארץ מובטחת. דרך אגב, בארץ ישראל גם אקו לא. אקו לא נחשבה לחלק מהמסורת היהודית, ולעובדה שבתוך אקו עצמה, וגרו שם יהודים, כמו שיהודים גרו בכל מקום כמעט בעולם, לא היה בית אלמין יהודי. בית אלמין יהודי היה מחוץ לאקו במקום אחר. אז זאת תוכנית ההתנתקות של שרון, והנה הגענו לחזון המאה של טראמפ, הוא נשען על כל הדברים שדיברנו קודם, הוא נשען על כל אותן מפות. ומה הוא אומר? עד עכשיו, כשיש לנו הסכם שלום עם ירדן, אנחנו למעשה בהסכם השלום קבענו כמה דברים בסיסיים. הדבר הכי בסיסי, שלתוך שטח ירדן לא ייכנסו כוחות, לא מעיראק ולא מאיראן ולא מאף אחד אחר, וההסכם, וגם לא יטוסו מעל השטח הירדני, וזה נחתם, וירדן שומרת על זה יוצא מן הכלל. הרבה אנשים נוהגים לזלזל בירדן, בייחוד כש, איך אומרים, ממשיכיו של חוסיין הם קצת שונים, בלי להרחיב. כל פנים, ירדן שומרת על זה שמירה קנאית. אנחנו שומרים על ירדן, אבל הם שומרים על ההסכמים איתנו, ויש לנו מרחק של 320 קילומטר עד עיראק, ו-1,500 קילומטר עד איראן, וזה בהחלט הסכם שירדן שומרת עליו, ואנחנו נהנים ממנו. כמובן שלתוכניות האלה יש מתנגדים מפה ועד הודעה חדשה, אנחנו רק נראה את המתנגדים הראשיים, שר החוץ הרוסי מתנגד, תנועת נחלה, תנועת נחלה של ההתיישבות, וראשי המועצות התנגדו, מלך ירדן הכריז על התנגדות נחרצת, ואם אתם זוכרים, את המפה, תכף נראה אותה שוב, ואבו מאזן, איך אומרים, לא הפסיק פעם אחד להפסיד מה שתנהגו כולם. נחזור למפה, עומק אסטרטגי שלנו, אנחנו הולכים הלאה. חזון השלום של טראמפ, והנה אנחנו רואים את חזון השלום של טראמפ. חזון השלום של טראמפ הוא מאוד שונה, לטעמי גם מאוד מיוחד, ובלי להגדיר אם אני אוהב את זה או לא, אנחנו נראה מה אנחנו רואים פה. השטחים הירוקים הם שטחים של מדינת פלסטין. ככה הוא קרא לזה, מדינת פלסטין. והשטחים הירוקים כוללים את רצועת עזה, כוללים אזור התעסוקה, יצור הייטק, שהוא קרוב מאוד למה שניצנה, ניצנה נמצאת פה באיזה מקום, ועוד אזור מגורים ושטח שיינתן להם. למה נתנו השטחים הנוספים האלה? כי השטחים שיסופחו לישראל זה השטחים המקופקבים בקו הכחולים, והם שטחים שיסופחו למדינת ישראל ויקבלו הכרה של ארצות הברית, והכרה הזאת היא הכרה בינלאומית, היא מעשה הכרה בינלאומית. תשימו לב, השטחים בצבעים האלה כחול מופיעים גם לאחר מכן בתוך השומרון, אנחנו רואים אותם בתוך השומרון למעלה, בין הירוקים, זה כל מיני מקומות שיש בהם יישובים יהודים במקבצים, לא יישובים בודדים, במקבצים. ואלה יהיו חלק ממדינת ישראל. מדינת פלסטין תהיה כמובן כל הצבע הירוק שדיברנו עליו, ומדינת פלסטין, תדעו לכם, כוללת גם את ואדי ערה. וזאת אחת הנקודות הקשות שיהיו לנו, כי ואדי ערה יש לנו אום אל פחם. אום אל פחם היא נקבעה, אם בוועדת שביתת הנשק ב-48 התחלקו הקו של מוביל בוואדי ערה, שהוא נקבע על ידי משה דיין, שעמד אז בראש ועדה לשביתת הנשק, הוא היה סגן אלוף, והוא קבע, אמר, אנחנו צריכים דרך שאפשר ללכת, להגיע מאזור השרון, להגיע לאזור טבריה. ואז ואדי ערה היה המקום היחידי, וזה המקום היחידי שאפשר, לאחר מכן גם ואדי מילק התקדם, אבל ואדי ערה נקבע שהוא יהיה בשטחנו. ואם נלך הלאה, אני רק רוצה להזכיר, אם אתם יודעים, לפני, בשבוע האחרון היה עסק עם מצפה קרמים, בג"ץ קבע שבמצפה קרמים צריך להרוס את הבתים תוך 3 שנים, אז תראו איפה נמצא, כי הם יושבים על אדמה שיש טענת בעלות של פלסטינים עליה, וזה עוד הסכם נושא עוד שידון הרבה,
כמובן להוריד את הבתים זה סיפור קשה, הבג"ץ קבע תוך 3 שנים, אבל עוד יהיה דיון נוסף ב-11 שופטים, וההחלטה הזאת כנראה תתהפך. נלך הלאה, נראה מהם היישובים המבודדים במובלעות בפלסטין לאחר הסיפוח הישראלי. ברגע שמספחים, אנחנו רואים שיש למעלה מ-15 יישובים שהם יהיו בתוך, ממש בתוך היישובים, בתוך היישוב הערבי, בתוך מדינת פלסטין. מי מסכים לדבר כזה? ואז אנחנו נלך לראות למה הכוונה כשאנחנו עושים דבר כזה. נחזור חזרה, סליחה. רגע, כן. אני מראה כאן את מה יקרה באזור אום אל-פחם. אתם רואים את הקו הירוק, הוא כמו שהוא ירוק מצויר כאן, זה יהיה הגבול. אום אל-פחם, לפי הצבע הירוק כהה, תשתייך למדינה הפלסטינית. וזה דבר נורא כשלעצמו, כי אנשי אום אל-פחם, כמו אנשי בקה אל-ערבייה, שנמצאים פה, אם אתם יודעים, על יד גבעת חביבה ובהמשך, הם אנשים שלא מסכימים. אמנם הם מדברים על פלסטין, אבל הם אחרונים שמסכימים להיות תושבים ואזרחים של פלסטין. זה ייראה ככה. והאזור הכחול לבן הוא אזור שהוקמו ביישובים קציר, חריש וכדומה, ואלה השבילים שמובילים למבוא תודן, דותן ולחרמש. הם, זאת תהיה, זה, איך אומרים, אנחנו מראש יוצרים את הבעיות החדשות. נלך הלאה. מהם עיקרי התוכנית שטראמפ קבע? והעיקרים האלה ברגע מחייבים את כל מי שמקבל אותה. דבר ראשון, יהיה חיבור בין יהודה ושומרון לרצועת עזה, יהיה כביש, רכבת, מנהרה, you name it, גשר. תוקם מדינה פלסטינית. מזה אתם מובן למה חלק גדול במדינת ישראל מתנגד לתוכנית טראמפ. לא בגלל שהיא לא טובה בעניין הסיפור, בגלל שהיא מצהירה במפורש שתי מדינות. מדינה פלסטינית ב-70% משטח יהודה ושומרון. שטחי C יעוברו לריבונות ישראלית, שטחי B, כמו שהזכרנו קודם, ש-B זה שטח שהוא במדינה פלסטינית, בהשגחה ביטחונית ישראלית, ורוב ההתנחלויות יכללו בריבונות ישראל, פרט להתנחלויות המבודדות שדיברנו עליהן. 15 התנחלויות מבודדות, מחוץ לגושי ההתיישבות, לא יורחבו וישארו כמובלעות במדינה הפלסטינית. אני רוצה שכל אחד ייתן לעצמו שהוא נוסע עם הילדים שלו, לגן, להוביל אותם לגן, צריך לעבור בכביש שעובר בשטח פלסטיני של מדינת פלסטין, לפי הגדרה שנתן אותה טראמפ, ומשני הצדדים יכולים לזרוק עליו אבנים וכדומה, ומה שקרה עם אבנים כולנו יודעים, וכמובן שאף אחד לא יכול להסכים לדבר כזה. נלך הלאה, מה קורה בירושלים? ירושלים מאוחדת תהיה בריבונות ישראל, כולל שכונות וחלקים במזרח העיר ובעיר העתיקה. ריבונות המדינה הפלסטינית תהיה רק בשכונות קצה, איפה שיש יישובים ערבים, תקם נראה את זה למפה, וסמלית באתרים הקדושים. והמקומות הקדושים בריבונות ישראל, כלומר אנחנו ריבונים על הר הבית ועל כל המקומות הקדושים, איך אומרים, ובשיתוף עם הפלסטינים, ירדן ומדינות אחרות. נלך הלאה, מי המתנגדים לתוכנית? שר החוץ הרוסי, כבר אמרנו, נחלה, מלך ירדן שהכריז על התנגדות, הם זוכרים את המרחקים, וזה סכנה, כי אם הוא מבטל את הסכם השלום שלנו איתו כתוצאה מהחיבור, אנחנו בבעיה, הגבול העיראקי והאיראני מתקרב אלינו, מתקרב עם כל דבר אפשרי, וגבול קרוב הוא בעייתי, למרות שהיום גבולות הם לא בדיוק מה שמגן על כל מדינה ומדינה, ואבו מאזן כמובן מתנגד, אבו מאזן מתנגד. והנה תראו מה אנחנו רואים פה, אנחנו רואים שאבו מאזן מכיר את ההרצאה, הוא לא שמע את ההרצאה, אני מבטיח לכם לא שמעתי לו את ההרצאה, אבל הוא מראה והעלה אותה על דפדפת, ואם תשימו לב מה הוא מראה בדפדפת, יש לנו 4 מפות שהוא מראה על הדפדפת. המפה הירוקה הראשונה היא לפני שבכלל הוא מתערב ושניתנה חלוקה. המפה השנייה מראה את החלוקה, בחפטט בנובמבר, תראו, שימו לב, אנחנו נותנים לה את העסקור לתאריכים, לא 29 בנובמבר, כפטט בנובמבר, כמו שאמרנו, ב
ב' בנובמבר, לגבי הצהרת בלפור, אז כ"ט בנובמבר, זאת המדינה שהאום הציע להקים אותה, המדינה בירוק הפלסטינית, וזה יהיה להם 44%. אחר כך, בגמר המלחמה, נושר להם 22%. אנחנו רואים את ירדן, את המדינה הפלסטינית ועזה, ומה שעכשיו ההסכם שמציע טראמפ, משאיר להם 15%. כמובן שהוא מתנגד, ומה שהוא אמר על טראמפ, ואני אראה לכם, זה ככה שלא לא להיבהל מהנוסח, זה נוסח מקובל בימינו, זה מה שהוא אמר על טראמפ. דברים כאלה, מאוד כלב בן כלב, מאיים, אמרתי לא, זה מה שהוא אמר עליו, נחזור לעניין הזה. נלך הלאה, מה חושבים הקיצוניים בין המתנחלים? אני אתן דוגמה אחת של משה פייגלין, כדי שנדע מה השבר בחברה היהודית בין הקיצוניים משמאל לקיצוניים מימין. אנחנו רואים מה אומר פייגלין, ביטול מיידי של כל הסכמי אוסלו. זה לא חשוב שהסכמי אוסלו תקפים ועל סמך אותם אנחנו מתנהלים. עיקרון ב' וזה יהיה ריבונות מלאה בכל ארץ ישראל. לתושבים הערבים יוצרו שלוש אפשרויות. הגירה מרצון, תושבות קבע ואזרחות רק למי שיקשור את גורלו עם מדינת ישראל כמו הדרוזים. למרות שלדרוזים עדיין לא הוכרו בחוק הלאום. עקרון ג' הקוואקף יגורש מהר הבית. והמקום יוסדר כמקודש ליהודים, יוקם שם בכנסת וכדומה. עיקרון דלת, עמידה בלחץ, הוא אומר, אנחנו עומדים בלחץ, במשך הזמן הלחץ חולף, יש דברים אחרים שמנהלים אותם. נלך הלאה. תנאים למימוש תוכנית ההצעה האמריקאית. זה תנאים שאם אבו מאזן וחבריו לא יכירו בהם, לא תמוש התוכנית. קודם כל הכרה בהתיישבות הישראלית ביהודה ושומרון. אחר כך, יוכפל השטח של הפלסטיני, ויקימו שגרירות בבירת פלסטין, שזה מצד המזרחי בירושלים, יקפיאו את הבנייה הישראלית לארבע שנים בשטח שמיועד למדינת פלסטין, וחיבור הרצועה ליהודה ושומרון דרך מנהרה, כמו שאמרנו קודם, וסטטוס קוו בעיר העתיקה ובהר הבית. כלומר, לא פייגלין, ולא אנחנו לא נשנה את מה שקיים בהר הבית. ואז מועצת יש"ע כמובן התכנסה, ומיד ב-13 במאי, ופרסמה את מסך הקווים הדומים, מה שנקרא החלטות ועידת חרטום, למי שזוכר שהיו כאלה דברים, לא, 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 לא. אז ככה, נתנגד לכל הכרה והצעה להקמת מדינה פלסטינית. הם לא היחידים, כי גם בכנסת זה אושר, ב-1995, אחרי שרבין הציג את התוכנית שלו, הכנסת אישרה את התוכנית בלי מדינה, אלא הרשות, שתהיה קרובה למדינה, מה שעוד בהסכם שבגין אמר, שיהיו להם תנאים קרובים למדינה, אבל לא מדינה. נתנגד לכל הקפאת בנייה ויישובים ביהודה ושומרון, אנחנו רוצים להמשיך כאילו כלום לא קרה. נתנגד למפה עם יישובים מבודדים, מובלעות, וזה אנחנו מבינים איזה טוב. כבר דיברנו קודם מה קורה למשפחה שצריכה להוביל את הילד לגן או לבית הספר ולעבור בשטח שבו אפשר לזרוק אבנים, ואז כמובן התנאים להקמת מדינת פלסטין והמדינה בעזה על פי טראמפ. טראמפ מציע שקודם כל יסכימו על פירוק החמאס. אנחנו מדברים כל הזמן על החמאס, על הבלונים, על הרקטות וכדומה. אם החמאס לא מסכים להתפרק ולא רוצה ישות מדינית שם של שלום, לא תוקם מדינת פלסטין. הלאה, רצועת עזה תפורז. יהיה אולי נשק, מה שנקרא נשק קל לשוטרים, לא יהיו בנשק תלול מסלול שיפרה לנו. עניין הבלונים זה בעיה, כי ילדים משחקים בבלונים, אבל זה לא בלונים שממלאים אותם בהליום ומצמידים להם כל מיני מוקשים וחומרי תעבירה. ויהיה ויתור על זכות השיבה. זכות השיבה זה עקב אכילס שכל המסעים המתנים שהיו לנו עם הערבים, אחד אומר, אני גרתי בג'ורה, אני גרתי במקום אחר, אני רוצה, זה הבית שלי. עכשיו, מי אומר את זה? הנין של אותו איש שיושב כבר מזמן ברמאללה, או בלבנון, או בירדן, או בכל מקום אחר. הכרה בישראל כמדינה יהודית וגבולותיה, להכיר במדינה ובגבולות שלה. והכרה בירושלים המאוחדת כבירת ישראל. ראינו, הסכמה לשליטה צבאית עם מערב לירדן, כלומר, להסכים לחלק שאנחנו הולכים לספח או להכיל, המילה לספח היא לא טובה, כי היא מנוגדת לחוקים הבינלאומיים, להכיל עליהם את
את מה שנקרא את חוקי מדינת ישראל, וההחלה שלהם מאוד בעייתית, הפסקת העברת משכורות למחבלים. הם מפרנסים את המחבלים כל הזמן, אנחנו נותנים להם $1,000,000 שמקבלים אותם מאחת האמירויות, והם מעבירים את זה למחבלים, והפסקת ההסתה במערכת החינוך. כלומר, במערכת החינוך מגדלת את הבאים שיבואו להתנקש ולהיות שהידים נגד יהודים. עכשיו, מה קורה בירושלים? שימו לב, בירושלים, שטראמפ הבטיח שתהיה גם בירת פלסטין, כל השטח הכחול זה שטח כחול ותכלת, הוא שטח שיהיה בריבונות מוחלטת של ישראל. השטחים הירוקים שאנחנו רואים, בית חנינה, שועפאט, ואדי ג'וז, שזה ליד העיר העתיקה, רס אל עמוד, אבו דיס, עטור, וסורבחר, ובית צפאפה, וג'בל מוקבר, כל אלה יעברו לשליטת מדינת פלסטין. ואילו ישראל תשמור על פסגת זאב, ועל נווה יעקב, ועל אתרות, הנה רואים פה ציור של שדה התעופה שהיה בין אתרות, זה הכל יהיה שלנו, שלנו, נלך הלאה. התוצאה של הסכם, מה שנקרא חזון השלום של טראמפ, יצרה עובדה מאוד מעניינת. שימו לב למפה המצוירת, המסורטטת פה בקווים, הקווים האלה זה גבולות. וברגע שאנחנו יוצרים גבולות, אנחנו מגדילים את הגבול שהיה קודם, שהיה באזור הזה, אנחנו מוסיפים לו את הגבול, אני מראה במחוק, מראה אותו במזרח לאורך ים המלח, במזרח לאורך הירדן, עד שאנחנו מגיעים לבקעות בצפון, זה גבול חדש. זה גבול שהיה 376 קילומטר קודם, הופך להיות 1,696 קילומטר. זה פי 4 ויותר. וזה מחייב שצהל ישקיע את כל כוחותיו בהבטחת הגבול החדש, בהבטחת המעברים, המובלעות הישראליות שנמצאות פה, פה ושם, וקיצור צריך בצירי הגישה, כמו שאתם זוכרים, דיברנו שכל ילד עובר בתוך שטח, שהוא שטח שמשני הצדדים שלו הוא שטח ערבי, צהל יצטרך, זה עוד לפני שקיבלו את ההצעה להרחבת השבילים המובילים אל היישובים המבודדים. תושבים בשטחי הסיפוח, היהודים ביהודה ושומרון, 440 אלף, 450 אלף, תלוי את מי שואלים, אבל זה מספר נזיל, לא במידה גדולה. ערבים יש 2.5 מיליון. אנחנו רוצים אותם, לא רוצים אותם כחלק מדינת ישראל. אליבא דכולם לא רוצים, אבל לא רוצים אותם בצורות שונות. ערבים במרחב ירושלים כיום, במרחב שירושלים קיימת, עוד לפני שאנחנו מקבלים את תוכנית טראמפ, יש כמעט 500,000 ערבים. וזה דבר נורא. אחרי שתוכנית טראמפ תתקבל, אם תתקבל, ולך שתתקבל בצורה כזאת או אחרת, יהיו בירושלים, באזור ירושלים המוגדר, יהיו בין 80,000 ל-120,000 ערבים, וזה מספיק ויותר כדי לעשות כאב ראש למי שיצטרך לנהל את העיר ירושלים. ההתמודדות בתקופה הבאה, קודם כל, בבחירות לכנסת, יש לנו שתהיינה, בין אם עכשיו, בין אם בעוד שנה, או מתי שתהיינה, יש לנו נושאים, שתי מדינות, או קורונה, מה לעסוק בהם, מה יהיה? נלך הלאה. היישובים המבודדים הם עקב אכילס של ההסכמה. מי מסכים שיהיו יישובים מבודדים? המאבקים הפנימיים על מבנה השלטון בישראל, כולנו צופים, כן בית המשפט, לא יקבע, כן יקבע. והאם תושג הסכמה רחבה או יש שבר חברתי? אני רוצה לראות שבבחירות הקרובות שעוסקים בקורונה, איך אומר, אתם מפריעים לראש הממשלה לעסוק בקורונה במקום שהוא יעסוק במה שאנחנו אמרנו קודם. אז יש לנו, היישובים המבודדים, אמרנו שזה עקב אכילס של ההסכמה, אני מראה את היישובים המבודדים, אם אתם זוכרים אותם, אלה היישובים המבודדים, נראה כמה יש להם, נלך הלאה. מה עומד לפנינו? עומד לפנינו לממשלת ישראל, שמורכבת מגנץ וביבי, או ביבי וגם גנץ, יש לה מסע כבד מאוד, כלכלי, ממשלה ענקית, קורונה שלא נגמרת, ועכשיו גם בעיית הסיפור. והנה רוצה מי שרוצה, מי ששולט בעיתים, וגורם לנו שאנחנו למעשה בשלב זה דחינו את בעיית הסיפור. איחוד האמירויות,
עושה איתנו שלום בלתי רגיל, שהלילה או עכשיו טסה עליו משלחת גדולה, שכוללת חלק מהאנשים, וחלק לא עולים למשלחת, וזה כבר בחדשות, והיא נוסעת כדי לארגן את הסכם השלום שלנו שיהיה בהמשך. נחזור לאן זה מראה. המצגת, אני הגעתי לסיום, אני מראה לכם שהמצגת עלתה לאקרנים בזכות הבנות שלי, יעל דורון ומיכל צוקר, הבן שלי יובל בן דוב, בתי הרעייתי ודורית מורת מפיקים שעיצבה את המצגת הזאת, ומקורות להרצאה הזאת היה פה לפני כמה ימים במתג, הופיע גדעון ביגר, שאול אריאלי הופיע וענה לשאלות, הוא לטעמי היה יוצא מן הכלל, יכולים להסכים עם ההצעות שלו או לא, בכלל ברור, לא ברור אם זה ישים, בכל פנים המקורות מבחינת הגבולות והמפות וכדומה הם שלושת אנשים, גדעון ביגר, שאול אריאל ואהוד, שנתן לי הזדמנות והזמנה ונתן כותרת להרצאה שאני לא הייתה ברשותי. מה שאני רוצה להגיד לכם, אנחנו גדלנו על בראבר, מפות ישראל בראבר וצ'ריקובר, אז יש לנו אנשים חדשים. תודה רבה על ההקשבה, וזהו, זה אני, מי שרוצה ליצור קשר יכול לצלם את המסך, ואז יש לו את הכתובת, את הדואר וטלפון, זה חשוב מאוד, מי שרוצה לרשותו, אני סיימתי, תודה רבה, אהוד. דודו, תודה רבה לך. הרצאה, דבר דבור על אופניו בצורה יוצאת מן הכלל טובה. כל אחד בדעתו, כל אחד במחשבתו מה נכון ומה לא נכון, אבל כשמגבשים דעה צריכים לדעת מה הנתונים האמיתיים ומה אומרים, ואתה הצגת את זה יפה מאוד בפנינו, ועל כך תודתנו. עכשיו, יש פה כל מיני תגובות על הפלסטינאים, רוצים את כל המדינה, המתנחלים לא יסכימו וכן הלאה, אבל זה לא שום דבר, זה למעשה, זה... יש לנו פה רק אמירות, אין לנו פה שאלות אליך. זאת אומרת, מה שניסינו לעשות בהרצאה הזאת זה לפתוח אופקים ולהביא אנשים לשאול שאלות, אבל מה שמטבען של שאלות כאלה, כמו של הרצאות כאלה, כמו שהיה עם שאול אריאלי, שזה גורם לאנשים, כל אחד להתחפר יותר בדעתו, ולא לפתוח כל כך את ראשו וליבו לדברים אחרים, אבל ככל הנראה ככה אנחנו בנויים. אני בכל מקרה מאוד מאוד נהניתי, למדתי, החכמתי, אני מודה לך ו... לא פחות, אני מודה גם לבני משפחתך שראיתי אותם במהלך ההרצאה שלך, חלק מהם לפחות, או שהיו איתנו בזום, ואני מבין שגם זה נתן לך איזה... אפשר לשאול שאלה? כן, מיד נגיע לשאלות, ולמעשה, בואו ניגש, אנא, בבקשה. אני יכול להגיד משהו לפני? כן. אהוד, אפשר להגיד משהו? תגיד משהו. אני אגיד כל השאלות שאני אוכל. הכוונה של ההרצאה לא הייתה לשנות דעות. הכוונה של ההרצאה הייתה, וזה אתה הצגת את זה יוצא מן הכלל, היא להציג את הדברים, וכל אחד יסיק את המסקנות שלו כרסונו, לפי עמדותיו הפוליטיות, וגם בעיקר לפי ההיתכנות. ההיתכנות זה הדבר החשוב ביותר. אני יכול להיות בעמדה הכי טובה, הפלסטינים רוצים את הכל, האלה גוש אמונים רוצים את הכל, ההיתכנות היא הקובעת. תודה. תודה. אנא, בבקשה. מדוע תוכנית אלון לא התפתחה, לא אמריה? לדעתי היא התפתחה. כי התוכנית, יוסי, התוכנית אלון יצרה אפשרות ליישובים, כל היישובים שהיו לאורך הבקעה, שאנחנו יודעים שקראו אותם על שמם של אנשים, מאזור יריחו ועד הכניסה לעמק ישראל, לעמק בית שאן, יש יישובים יהודים. הם עלו על פי תוכנית אלון. ואלון נפטר, איך אומרים, צעיר מדי, לדאבוני. בדמי ימיו. מה? ממש בדמי ימיו. ממש, כן. אוקיי.
מותר משהו, מסתכלים במפה, תוכנית טראמפ זה תוכנית אלון. כן. בעצם, תוכנית טראמפ, אם מסתכלים טוב במפה, זה בעצם תוכנית אלון. נכון. שינויים קטנים מפה לשם. נכון מאוד, נכון מאוד. אז אני קודם כל, תודה רבה, אתה עונה לכוונותיי, ולמרות שלא התכוונתי שתאמר את זה, אבל כל המפות שהצגתי, הן מפות שמיועדות להוביל לתוכנית טראמפ. כשאני קראתי את תוכנית טראמפ, קראתי אותה בכתובים עוד לפני מפות, אמרתי לעזאזל, זה בדיוק מה שאנחנו רצינו, בין כל הדברים, ובלבד, שלא תהיה לנו כאן מדינה עוינת בתוכנו. והערבים כמובן כרגיל מפספסים כל הזדמנות, וגם הפעם הם מפספסו. אופה, הכנסת את הרצון שלך. המציאות היא שזאת תוכנית אלון. מי שרצה תוכנית אלון, קיבל את תוכנית אלון. אני מסכים איתך, קליין, אני מסכים איתך, תודה. בואו נמשיך הלאה, אנשים יקרים. אני מבקש לתת הודעה. המפגש שלנו, אני יוצא רגע אחד מהמפגש שלנו עכשיו, בשעה שש היה צריך להיות פה מפגש של אחד על אחד, והוא נדחה בגלל המחלה של המרואיינת, ובמקום זה אנחנו בחמש ועד חמש ועשרה, אנחנו מצטרפים לראשון לציון להרצאתו של שוקה דינור, שיספר לנו על ה... סיפורים, הוא אחד מהמספרי סיפורים הטובים יותר שישנם. אז אנשים יקרים, אנחנו צריכים לקצר למי יש עוד איזושהי שאלה פה, או אמירה שהוא לא יכול בלעדיה. לא שמעתי, סליחה. באיזה שעה הרצאה של שוק הדינור? לא שומעים. באיזה שעה הרצאה של שוק הדינור? ההרצאה של שוק הדינור היא מתחילה בחמש וחמישה. הם דוחים את זה בחמש עשר דקות עד שאנחנו ניכנס פנימה. כדי שלא נברח לדודו מההרצאה שלו, הם יתקימו לחכות חמש עשר דקות. אין בעיות. לא, זה בסדר גמור. האם אפשר להחזיר את השיקופית של דרכי התקשרות אם רוצים לשאול שאלה? זה חלף... מהר ולא יכולנו מהר מדי. לראות מספיק. לא צילמתם. לא. אז תקב נראה אם אני, זה מסבך לי את העניינים, אז אני... אם זה מסבך את העניינים... אם זה מסבך, אז לא נורא. תעביר לי ואני אעביר לרבקה. בסדר גמור. כן, תודה. רבקה, אני אעביר לך ולכל מי שרוצה את ההתקשרות, עם דודו. אני פנוי, אני גם מוכן להרצות את ההרצאה הזאת לפני כל קבוצה שלכם, וזה insist, כמו שאומרים, בעברית צחה. ואם אתם רוצים למצוא את דודו, תמצאו אותו לא פעם פה בהרצאות, אז זה בסדר. כן, תעשו לי צ'קים. כן. אני מעריך, מתק זה דבר נפלא. תודה, תודה לך. תודה. אהוד היקר, אהוד היקר, האם ההרצאה הזו תעלה לאתר? ההרצאה הזו תעלה לאתר, כן. בהחלט, בשמחה רבה. אז תראו שם את השקופית, עם הכתובות. סליחה, כן, בוודאי. אז תראו את השקופית עם הכתובות, הטלפון. לא, בוודאי, כן, זה רק יקרה. כן, כן, זה בסדר. אהוד, למה ההרצאות של רנטגן ודימות לא נמצאים באתר? כי עוד לא העלינו אותן. הם יעלו. הם פשוט יעלו. כן, כן, בהחלט. הרצאות מאוד מעניינות. כן. תודה, אהוד. תודה, אהוד, ותודה, דודו, היה טוב מאוד. תודה רבה. אני מודה לכולכם, אהבתי את זה. אז אנשים יקרים, עוד הפעם דודו, תודה רבה לך. כן. אנחנו נצא מהשידור ונתחיל להיכנס לשידור בראשון לציון כדי שיוכלו להתחיל. תודה דודו, לכולם. תודה לכולם. תודה רבה. תודה. תפתחו את האוזניים. איך נכנסים לשידור של ראשון לציון? נכנסים לאתר מתג ולוחצים על השידור שמתקיים בחמש ועשרה, יש הפניה שם. כל טוב. תודה רבה. אוקיי, תודה, להתראות, כל טוב לכם. ביי.